ערב טוב לצופות ולצופים בערב חדש של הטלוויזיה החינוכית. איך ולמה התארגנו 7 אזרחים ערבים בשירות דאעש? עד כמה עלולה התופעה להתפשט? ומנגד הממסד הפוליטי של ערביי ישראל מתלבט ומתקשה להקים רשימה אחת משותפת לכנסת הבאה. מדוע? ומה יקרה מחר בפריימריז של מרץ ובהצגת המועמדים של ישראל ביתנו וגם בליכוד? ישראל זוהמת על חקירת בית הדין הבינלאומי בהאג, אבל האם כצעקתה הארוכה הדרך לסיום הדיון בפנייה הפלסטינית נגדה? הסתכלות ומחזה העוסק באשפוז כפוי ונכתב על ידי מי שזהרה לה, מפסיכולוגית ודוקטור גם יחד. אבל לפני הכל מבזק החדשות של הערוץ הראשון. ערב טוב לך מיטל שוויגר. שלום רב דן, הנה העדכון. הותר לפרסום כי כוחות הביטחון עצרו 7 ערביי ישראל שהיו מעורבים בהקמתה של חוליית דאעש בישראל, בהם עורך דין שעבד עם הסנגוריה הציבורית. על פי כתב האישום נפגשו 6 מהם, מקצתם תושבי סכנין, פעמים רבות כדי להצטרף לארגון ולפעול בישראל, ותכננו את נסיעתו של אחד מהם לאימוני הארגון בסוריה. השב"כ עצר אותו בנמל התעופה בן גוריון כשעמד לטוס לטורקיה. אתם מגנים התגייסות לדאעש? בתוקף אפילו, בתוקף. ואם זה הבן שלך? זה כולל. אני חונכתי אותו על דברים של אחוות עמים, שיתוף פעולה בין ערבים ויהודים. רק אתמול אנחנו בחרנו בדב חנין לייצג אותנו בכנסת. ולפני זמן קצר הותר לפרסום כי בדצמבר הוגש כתב אישום נגד צעיר מערערה שבנגב, לאחר שהביע תמיכה בארגון דאעש ואף נפגש בירדן עם פעילי הארגון. רשת אל-מיאדין הפועלת מלבנון מדווחת כי מסוק ישראלי תקף בדרום סוריה. לפי הדיווח נכנס המסוק לתוך השטח האווירי של סוריה ושיגר 2 טילים לעבר מטרה שהייתה בתנועה באזור קונטרה. את המסוק ליוו 2 מטוסי תצפית. בצהל מסרבים לפי שעה להגיב על הדיווח. וכתבנו בצפון רובי המרשלג מוסר כי קודם לכן היום זרקו חיילי צה"ל בגבול לבנון רימון עשן אל עבר חיילי צבא לבנון, כאשר התקרבו לעברם לא היו נפגעים. ישראל בקרב בלימה נגד בית הדין הבינלאומי בהאג. ראש הממשלה נתניהו כינס אחר הצהריים בלשכתו דיון מיוחד, זאת על רקע החלטת בית הדין. בדיון הוחלט לפעול על מנת לסכל את המהלך שמטרתו לשלול מישראל את הזכות להגנה עצמית. ההחלטה של התובעת בבית הדין הבינלאומי להתחיל בדיקה נגד מדינת ישראל זה שיא של צביעות והיפוך הצדק. היא נותנת לגיטימציה לטרור הבינלאומי בחסות בינלאומית. אנחנו נילחם בזה בכל דרך ונגייס גם אחרים שילחמו באבסורד הזה. וכתבנו המדיני יאיר ויינרב מוסר כי היום בא לארץ שר החוץ של קנדה והתבקש לסייע לישראל במאבקה. שר החוץ ליברמן אמר לעמיתו שאם לא ישנה בית הדין את גישתו, תבקש ישראל מידידותיה ובהן קנדה להפסיק את מימונו. וקודם לכן היום תקרית דיפלומטית מביכה ברמאללה בין כמה עשרות מפגינים פלסטינים לשר החוץ של קנדה. ביצים ונעליים הושלחו לעבר שר החוץ שון ברד לאחר פגישה עם מקבילו הפלסטיני, זאת בשל תמיכתה הגורפת של קנדה בישראל. כתבנו יובל קינג מוסר כי המפגינים הביעו מחאה נגד קנדה, במיוחד לאחר שהתנגדה גם להצעת ההחלטה הפלסטינית במועצת הביטחון לסיום הכיבוש הישראלי, וגם להחלטת הרשות לתבוע את ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג. هذا الشخص داعم الحركة الصهيونية، هذا الشخص الذي ينتقص من حقوق شعبنا ويساهم ويدعم بناء المستوطنات. نقول له أنه غير مرحب به. שוב שיבושים בתנועת הרכבות, הפעם בשל קרון רכבת עבודה שנתקע לפנות בוקר על מסילה סמוך לאזור בנימינה, אחד הקווים העמוסים ביותר. כתבנו עופר חלפון מוסר כי עקב כך נגרמו שיבושים בתנועת הרכבות הבוקר, ועיכובים ודוחק נגרמו גם בקווים אחרים. אני קצת מאחר לרעיון עבודה, אז מקווה שיהיה בסדר. בלי שום נוטס, אמרו לנו שזה מתעכב כל כמה שניות, כמה דקות, עד שזה גלש, לא יודע, לחצי שעה. אז היום, מה לעשות? הזזתי פגישה אחת בשעה קדימה, וזה הכל, לא דרמה. אם הייתי צריך לנסוע בכביש, אז העיכובים הם בתדירות הרבה יותר גבוהה.
בפיליפינים נשבר היום שיא של מספר משתתפים במיסה, כאשר 6 מיליון בני אדם השתתפו במיסה שנערכה בפארק במרכז הבירה מנילה. כתבת חדשות החוץ טובה ביאלה מוסיפה כי המסע לסרי לנקה ולפיליפינים נועד לחדש את הדיאלוג הדתי-קתולי ולנחם את נפגעי הטייפון בפיליפינים בשנת 2013, שגבה את חייהם של 8,000 בני אדם כמעט, ולקרב לדעת את המאמינים הצעירים של העולם המודרני. נסיים בתחזית. הלילה מעונן חלקית וקר, מחר מעונן חלקית ועלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן העדכון, נחזור לאולפן ערב חדש. תודה רבה לך, ושלום לילי דן המתרגמת אותנו לשפת הסימנים. נתחיל בשורה של נושאים. הראשון זה 7 ערבים ישראלים נרשמו או ניסו להתחבר לדאעש, הם במעצר. הסיעות הערביות לא מצליחות להתלכד לקראת הבחירות לכנסת ה-20, ובמרץ מחר פריימריז. נעסוק גם במרץ, גם במה שקורה בליכוד ובישראל ביתנו. כאן באולפנינו בתל אביב, יואב קרקובסקי, הפרשן הפוליטי של רשת ב' בכל ישראל. ערב טוב לך. ערב טוב. באולפנינו בירושלים, אימן קאסם סלימן, שהיא הפרשנית של ערוץ אחד. עורכת ומגישת תוכניות בכל ישראל בערבית. תודה רבה לך. ועודד גרנות, שהוא הפרשן של הערוץ הראשון. ערב טוב לך, עודד. שלום דן. בוא נתחיל עם השבעה האלה. מה זה? עד כמה זה דבר חריג, עד כמה זה תופעה שעלולה להתפתח? תראה, זה חריג בשני היבטים. קודם כל, זה פעם ראשונה שחוליה שמזדהה עם העקרונות של דאעש, ובעצם מזהה את עצמה כדאעש כמדינה אסלאמית, מתארגנת בישראל כחוליה בלי עדיין יציאה לסוריה, שזה פעם ראשונה. מאפיין שני שגם לא ראינו כדוגמתו בעבר, יש בשבעה הללו, שדיווחתם על זה בתחילת המהדורה, כמה אנשים משכילים, יש עורך דין, יש רוקח, כלומר זה לא אנשים שהיית אומר הם משולי המגזר. המאפיין כאמור זה שהם לא יצאו לסוריה, התארגנו, קיימו מפגשים ממודרים, כולל מפגש עם שייח סלפי ידוע בצפון, אפילו עשו מפגשים להכנת הלבבות לשחיטת בני אדם בדרך של שחיטת כבשים, חיות, כדי לדעת שיש בהם את מספיק האומץ לבצע את המשימה כשיגיעו לסוריה. תראה דן, בסך הכל במהלך 2014 בין 30 עד 40 ערבים ישראלים יצאו לסוריה, חלקם לדאעש, חלקם לג'בהת א-נוסרה. מה שמלמד אותך שאולי דאעש לא מצליח להרחיב את הטריטוריות שלו, את החליפות בעיראק ובסוריה, אבל הרעיון קונה לו לבבות. לא במספרים אדירים, אבל אתה כמעט בכל מדינה ערבית יכול למצוא גרעינים שמזדהים עם הרעיון הסלפי, ג'יהאדי, שאומר סלפי זה חזרה אל האסלאם הקדום, ג'יהאדי זה אומר שכל מי שמקבל את העיקרון הזה של הסלפיה צריך לפעול נגד הכופרים. ואני אומר לך שהחוליה הזו, חוץ מאשר תכננה לפעול בסוריה, תכננה לפעול גם בארץ בפיגועי ירי, כולל דרוזים. לא רק יהודים, גם דרוזים, מפני שהדרוזים... כלומר, גם לפגוע בדרוזים, גם מן הסתם גם לפגוע בנוצרים. מבחינתם הם כופרים. גם לפגוע בנוצרים כמובן. כמובן, כי כל מי שהוא לא הולך עם הסלפיה הוא כופר. ואתה מעריך שזה תפוח רקוב אחד בארגז, או שיש יותר מתפוח רקוב אחד בארגז? תראה, אני מניח שיש יותר תפוחים כאלו ויהיו. אני לא חושב שזו תופעה גדולה. תראה, בכלל, צריך לומר את זה בצורה, אנחנו אומרים את זה מדי פעם, אבל חשוב להדגיש. האחוז של ערביי ישראל שעוסקים בטרור בכלל, לא בהקשר דאעשי או אחר, הוא מזערי, הוא באמת כמעט ולא קיים. בתוך האחוז המזערי הזה, האחוז שמזדהה עם דאעש ומגיע לדרגה של הקמת חוליה כזו הוא באמת מינימלי, אבל הפוטנציאל של 30-40 כאלה שיוצאים לסוריה, חוזרים לארץ ומבצעים כאן פיגועים, הוא בהחלט מסוכן. אבל צריך לזכור שאתה אומר שהשבעה האלה למשל בכלל עוד לא יצאו לסוריה. נכון, רק אחד מהם ניסה לצאת לסוריה ונעצר בשדה התעופה על סמך מידע מוקדם, אבל כאלו שחוזרים הפוטנציאל קיים. לא הייתי מייצר סוג של בהלה המונית סביב הסיפור הזה. תודה רבה עודד גרנות, פרשן הערוץ הראשון. עכשיו אנחנו חוזרים אלייך אימן. ובואו נדבר על החלק, איך הייתי אומר, הממסדי של מגזר ערביי ישראל. המפלגות הערביות, הסיעות הערביות בכנסת צריכות להתאחד כדי להיות בטוחות שהן מדלגות מעל פני המשוכה של אחוז החסימה. למה כל כך קשה להם? קודם כל תוסס אצלנו, רק שתדעו שיש הרבה אקשן מה שנקרא. אתמול מפלגת חד"ש וגם מפלגת בל"ד בחרו ברשימה שתייצג אותם לבחירות לכנסת.
המפלגות הערביות מנסות להתאחד לרשימה אחת. יש קשיים. מצד אחד הרחוב רוצה, סקרים מראים ש80%, אפילו יותר מ80% מהאזרחים הערבים אומרים למפלגות הערביות תתאחדו, אנחנו רוצים לראות אתכם ברשימה אחת שרצה לכנסת, אבל הקשיים הם כאלה. יש שאומרים צריך ללכת לפי מה שהיה בתוצאות הבחירות הקודמות, בחלוקת המנדטים בין המפלגות. ואז זה אומר שמה? ואז זה אומר ש4 לחד"ש, 3 לבל"ד, רע"מ, תע"ל 4, אבל המפלגה, התנועה האסלאמית אומרת 4 לחוד. אז מה קורה עם תע"ל ועם שאר המרכיבים של הרשימה המאוחדת? עכשיו בוא נשווה, תתאר לעצמך מצב כזה שבמפלגות הלא ערביות למשל יגידו יש לנו 40 מנדטים שמכניסים שם את יש עתיד, מפלגת העבודה וישראל ביתנו ונותנים להם בדיוק את אותם מנדטים שהיו בבחירות הקודמות, קופי פייסט. האם זה הגיוני? אז יש שאומרים זה לא הגיוני, יש מפלגות שהתחזקו ויש מפלגות שנחלשו בשנתיים שעברו. ברור, זה ברור, אבל אי אפשר למדוד את זה בלי בחירות. עכשיו אני רק רוצה לשאול אותך משהו. אז מי בסוף בכל זאת יעמוד? אני רואה שדוקטור אחמד טיבי פרש מסיעתו על מנת להימצא עצמאי. הוא יהיה האיש שיעמוד בראש הרשימה. תשמע, כל הסקרים, הרבה סקרים מראים שיש לו תמיכה גדולה לקבל, כאילו, אנשים שרוצים לראות אותו בראש הרשימה שכוללת כל המפלגות. יש סקרים שמראים מעל ל50%. הוא בעצמו לא דרש להיות ראש הרשימה, אבל יש לו דרישה לקבל 2 מנדטים בתוך המנדטים של הרשימה המאוחדת. אז זה המשא ומתן שמתנהל כרגע בין כל המפלגות. אז נעקוב. תודה רבה לך. תודה. עכשיו אני שואל אותך, מה במרץ זה פתאום נהיה לא מעניין, כאילו, מפלגת העבודה או המחנה הציוני כפי שהוא נקרא עכשיו, כאילו... שאבו אותם. שאבו אותם. לפני שבועות אחדים מרץ הגיע ל9 ואפילו ל10 מנדטים בחלק מהסקרים. אגב, צריך לשים לב לתופעה הזאת, שכל פעם שמרץ הייתה 10 מנדטים ומעלה, אז באמת התחלף השלטון. זו תופעה שהיא לא רק הקמפיין של מרץ, אלא זאת עובדה. ב-92, 12 מנדטים, יצחק רבין, זכרו לברכה, הצליח להרכיב ממשלה, ויבדל לחיים ארוכים, אהוד ברק, עם 10 מנדטים שהיו לצידו עם יוסי שריד, אז הוא הצליח להרכיב ממשלה גם כן. זאת אומרת, יש קנאי, זאת אומרת, כדי שמפלגת העבודה תצליח להיות מספיק מיוצבת, היא צריכה להיות עם יתד אידיאולוגית גדולה יחסית. מה, אתה אומר שהגודל של מרץ זה על נייר הלקמוס של הצלחת? פחות או יותר, זה נייר הלקמוס של הציבור. האם הציבור באמת רוצה את אותו מהפך? ובינתיים עושה רושם שהציבור אולי לא רוצה מפלגת עבודה קטנה. אבל בסקרים עכשיו מרץ יורדת מפני כאילו אומרים, מה לי מרץ אם אני יכול לקבל את סתיו שפיר ושלי יחימוביץ' אבל אז המאבק במרץ הוא באמת לא נורא מעניין. יוצא ש5 חברי כנסת נאבקים על מקום בתוך 6 עד 7 מקומות ריאליים בכנסת הבאה. סביר להניח שכל 5 אגב יצאו במקומות המצופים להם. זה תהיה הפתעה אדירה אם מישהו מהם יפלט. ניצן אורית ספרד, שאחרי זה מקלת גם את כל המערכה הזאת, ומאפשר נגיד למועמד 1 או 2, יש 3 מועמדים סבירים שיכולים להיכנס. אורי זקי שהיה בעבר דוברו של יוסי שריד, והיה גם מצעירי מרץ, אבו וילן ומוסי רז, 2 חברי כנסת לשעבר. כוחם של השלושה זה קרב מאוד מעניין, כי שלושה מספיק חזקים כדי לנסות להגיע. הם לא יתנו לאבו וילן להיכנס. יכול מאוד להיות שלא, גם בגלל העובדה שהוא מזוהה מאוד עם ההתיישבות. זה קשה מאוד לראות את התמונה הזאת. הוא היה מאוד קרוב כבר פעמיים. אבל מרץ שנחשבה לסיפור הצלחה גדול לפני חודש וחצי, פתאום היא המפלגה הישנה כאילו. אני חושב שמשהו נעצר בקמפיין שלה גם. זאת אומרת, אם מרץ הייתה משכילה לדבר באמת בהיבט הזה של לא יומרץ הרצוג, אלא בלעדינו אין הרצוג, אז יכול להיות שאולי זה היה קצת עוזר להם. בינתיים הם מדשדשים, אני מניח שההליכה לכיוון הזה של הקמפיין תהיה לאחר שתהיה להם רשימה, והיא תהיה מאוד דומה למה שאנחנו כבר מכירים. גל און עם פחות און. כן, ככה זה נראה. אבל בוא רגע נראה מה קורה בליכוד בינתיים. הליכוד זה פשוט, אנחנו כבר שבוע שלישי, מאז שהסתיימו ההצבעות בפריימריז והספירה עדיין לא נגמרת. הדרמה שם היא דרמה גדולה. כל קלפי שאתה בודק, אתה מגלה שיש בה אי-סדרים. נבדקו כבר עשרות רבות של קלפיות במסגרת הערעורים של אבי דיכטר והערעורים הנגדיים של ציפי חוטובלי, ויש לי תחושה, מחר אמורה השופט מנחם נאמן, יושב ראש ועדת הבחירות של הליכוד, לפרסם את החלטתו הסופית אחרי שכבר שני הצדדים ראו את כל הפרוטוקולים והיו חשופים לכל המידע.
הערכה היא שהוא ייתן איזושהי הצעת פשרה, שאני לא בטוח שתספק את כולם, לעשות ספירה חלקית, אולי רק את הקולות שנספרו לטובתם של חוטובלי ואבי דיכטר, אני לא בטוח שהדבר הזה יספק. בליכוד נערכים לסיטואציה לא בלתי מופרכת, שהשבוע הזה יהיה שבוע בסימן בית המשפט המחוזי בתל אביב, שאליו יוגשו עתירות על טוהר הבחירות. במפאי הקלאסית, בתקופה של השחיתות, זה היה יוסף אלמוגי שאומר, הקלפי עובדת, אחרי שסגרו אותה. נכון, בדיוק. אז הקלפיות בליכוד עובדות. אז השאלה הגדולה כאן, דן, והיא שאלה מהותית, מה עדיף? ועדה מסדרת ישרה מול פריימריז עקומים? זאת השאלה. יואב, אני לא חושב שנפתור את הבעיה הזאת עכשיו. רגע, שמע רגע, אימן את עוד שם? אימן? כן, אני כאן. אז אני רוצה לשאול אותך, למה דוקטור עפו אגבאריה, למה הוא פרש? ולמה חבר הכנסת מוחמד ברכה פרש? אני אגיד לך, מה שקרה במפלגת חד"ש זה היה רענון של הרבה פנים חדשות. מוחמד ברכה, הוא בעצמו רצה לפרוש ואז חזר בו, ואז היו קריאות מחלק מהמפלגה שרוצים שהוא יפרוש. בסופו של דבר הוא הגיע להחלטה הזאת בדקה ה-90, אבל לא רק זה, גם יש הרבה קריאות ברחוב הערבי שרוצים לראות פנים חדשות. והפעם חד"ש ונשים. הפעם חד"ש סיפקה את הסחורה מהבחינה הזאת שיש לך את איימן עודה חדש, עאידה תומא שהיא חדשה וגם אישה, דוב חנין נשאר, יש לו הרבה הערכה, ויוסף ג'בארין גם פנים חדשות. תודה. כנראה שזה כדי לרצות את הציבור שרוצה לראות פנים חדשות במפלגות הערביות. פנים חדשות במראה. תודה רבה לך. תודה רבה גם לך, קרקובסקי. עכשיו ישראל מאוד כועסת על הפנייה של בית הדין הבינלאומי בהאג, ובינתיים גם התחילה חקירה של הפרופסור שייבס אינאי. ערב טוב לך, חיים ילין, שעומד בראש מועצת אשכול, חבר קיבוץ בארי, ועכשיו אתה הופעת בפני ועדת הפרופסור שייבס, שחוקרת את מה שאירע בצוק איתן. וערב טוב לך, דניאל רייזנר, דוקטור דניאל רייזנר, עורך דין, שעמדת בראש המחלקה לדין בינלאומי בפרקליטות הצבאית הראשית. נכון. אני רוצה לשאול אותך קודם כל, עורך דין רייזנר, איך אתה קורא את ההחלטה של בית הדין הבינלאומי בהאג, שאבו מאזן החליט להצטרף אליו, ושאומרת, עכשיו אנחנו נבדוק אם היו פשעי מלחמה בפלסטין, ככה הם קוראים ליהודה ושומרון ועזה. תראה, ההחלטה שהם קיבלו עכשיו היא החלטה כמעט טכנית. גם לא הופתענו ממנה משום שהיא הייתה צפויה לחלוטין מן הרגע שהתובעת החליטה שהיא מכירה בפלסטין כמדינה, ולכן בקשת ההצטרפות של פלסטין לחוקה התקבלה על ידה. עכשיו, ברגע שהיא אמרה את זה, פתיחה במה שנקרא חקירה ראשונית כזאת, היא כמעט צעד אוטומטי בבית הדין. כמה עובדות שאנשים לא יודעים. זאת תהיה החקירה השלישית כנגד ישראל בפורמט הזה, לא הראשונה. הראשונה נפתחה ב-2009, כאשר בפעם הראשונה שהפלסטינים ביקשו להצטרף, ואז אמרו להם לא בגלל שאתם לא מדינה. הפעם השנייה הייתה רק לפני שנה, כאשר בעקבות המרמרה, קומורוס הגישה תלונת פשעי מלחמה נגד ישראל, וזאת תהיה הפעם השלישית. אז זה לא הפעם הראשונה נגדנו, זה כבר היה, פעמיים כבר זרקו אותם, ועוד דבר אחרון, אנחנו בחברה נחמדה. האמריקאים יש נגדם חקירת תלויה ועומדת על פשעי מלחמה ניתנים באפגניסטן, ולאנגלים יש חקירת תלויה ועומדת על עיראק. רק האנגלים והאמריקאים במצב יותר נוח להגיד לבית הדין הבינלאומי בהאג, ימחלו לנו כבודכם והלכו לעזאזל, ישראל לא יכולה להגיד. האנגלים לא, הם צד לבית הדין, הם לא יכולים להגיד את זה, האמריקאים יכולים. אוקיי, אז אתה אומר, זה כאילו צד טכני, אבל הרי במה הוא יסתיים? הם חותרים לכך שיהיה כתב אישום נגד ישראל, לא נגד ישראלים. אולי גם התובעת. זהו, אנחנו לא יודעים מה התובעת עוינת, הרי ברור שהיא קיבלה החלטה לא ניטרלית. אני חושב שבראייתה של התובעת יש לה מערך שיקולים מורכב. קודם כל יש תלונה נוראית כנגד בית הדין, שהוא בפועל שופט רק אפריקאים. וכל התיקים שהגיעו לכתבי אישום הם רק אפריקאים. היו הרבה מאוד בקשות להליכים ביבשות אחרות, ואף אחד לא הגיע לכתבי אישום. אז עכשיו תפסו יהודים. אז עכשיו תפסו יהודים. עוד, תראה, אין ספק שזה אירוע רע מבחינת מדינת ישראל. מה אנחנו יכולים לעשות נגד זה? אני רואה שבנימין נתניהו צועק, אומר דברים מאוד קשים, מנסה לגייס את האמריקאים נגד זה, אבל מה בעצם אנחנו יכולים לעשות? מה, אנחנו יכולים למנוע מהם דיון? לא. אנחנו יכולים אבל לעשות דברים שיפריעו, יקשו או ימנעו את הדיון אצלם. יש את הדיון במישור הנקרא לו הלמעלה.
זאת אומרת, אנחנו בארצות הברית נעשה צוותא חדא שאומרים, אנחנו עם בית הדין הזה לא נשתף איתו פעולה, זה אירוע לא טוב לבית הדין, שלמעשה המעצמה הגדולה בעולם מכריזה עליו באין מלחמה. וכמו שאמרתי, כבר יש חקירה תלויה ועומדת נגד ארצות הברית. האופציה השנייה זה להילחם בו באמצעות המהלכים שיקשו עליו לפתח תיק נגדנו. משהו לא פופולרי. בבית הדין הזה יש כלל שנקרא עיקרון המשלימות. עיקרון המשלימות אומר, אין לו סמכות לדון אם אתה חקרת. אגב, גם אם חקרת והחלטת לא להעמיד לדין. מה אתה מציע למדינת ישראל לעשות? להפעיל את כל האמצעים הפוליטיים על מנת להפעיל לחץ. להחרים? אין מה להחרים את בית הדין. בית הדין לא זקוק לך לשלב החקירה המוקדמת. אבל את המהלכי חקירה שישראל כבר החליטה להתחיל אותם, היא חייבת לעשות אותם עד הסוף וברצינות. עכשיו אני פונה אליך, החבר ילין, אומר ילין, ואני שואל אותך, אתה הרי הופעת בפני ועדת שבס שלא קשורה בהאג, או שאולי כן קשורה בהאג. היא כן קשורה. כיוון שוועדת שבס, היא, כשתכתוב את הדוח, כל המטרת הדוח שלה זה לספק חומר גלם לטובת של בית הדין. אוקיי, אז הם התחקירנים של בית הדין. אתה הופעת שם, ומה אמרת ומה הרגשת ומה קרה לך שם? א', קודם כל הרגשתי שקיבלו אותנו מאוד יפה. זאת אומרת, לא היה מצב של עוינות, זה לא מה שהרגשנו. דבר שני, הביאו מתורגמניות מטעם מדינת ישראל, זאת אומרת שהן ישראליות שדוברות אנגלית, זה הבדל משמעותי, בשביל שלא יפסלו גם את העדות כנראה. זאת אומרת, הם רצו שהתרגום יהיה מאוד אמין. ואני הצגתי שם את הצד התמים והפשוט של מה שעובר על התושבים בעוטף עזה במשך 15 שנה. בהתרגשות רבה זה קרה לך. בהמון התרגשות, כי תשמע, בסך הכל יש הבדל בין ראש מועצה שצריך להוביל מועצה ואת עוטף עזה במלחמה ולהיות מול התקשורת ולנסות לחבר את הקהילות, לבין זה ששם אני צריך להביא את כל הרגש ואת כל האחריות שיש כלפי התושבים. וזה ההבדל, זה הבדל משמעותי. תגיד לנו כותרת אחת או שתיים שהם עיקרי הדברים שלך. א', העיקרון היה של להגן על חיילי צה"ל. אני אמרתי שאני לא חינכתי את הבן שלי ואת הילדים להילחם ולהרוג. אני חינכתי אותם להגן על מדינת ישראל, על המשפחה, על צה"ל, על התושבים שחיים ליד הגבול. בשום פנים באופן לא לימדנו אותם לרצוח, כי התפיסה היא שאנחנו רוצחים ורוצחים את כולם. הדבר השני שאמרתי להם, תראו, ברגע של חולשה, 6 מיליון יהודים הלכו, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו בכלל להגיע למצב כזה שאנחנו בעצם נהיה חלשים מול הטרור. ואתה חושב שמצאת נתיב לליבם, מצאת צוהר, או שזה רק היה נדמה לכם כי התנהגו לכם בצורה מנומסת, מכובדת, אבל באמת הרי שבס הוא לא ידיד ישראל, תעשה דליס. אני אגיד לך משהו, אני למדתי, ככה לימדו אותי, אתה יודע, נוח קנרתי בא פעם כשהייתי בנחל עוז ואמר לי, תקשיב, אנחנו בצפון כל פעם פתחנו את העיניים, ראינו איזה מלחמה יש לנו היום מול סוריה. וכל בוקר פתחתי את העיניים לראות איזה מלחמה יש. אני גדלתי וחונכתי על זה שאם אין שקט ויש מלחמה צריך להילחם. אם צריך להילחם, אז המדינה יודעת לשלוח את צה"ל למגר את המנהרות, את החושך הזה שיש מתחת לאדמה, ואותי לימדו בפה, אתה יודע, יש לשון, יש פה, יש בינה, צריך לדעת להשתמש בזה ולהגן על עם ישראל, אין לנו דרך אחרת. אחד הרגעים הכי דרמטיים בעדות שלך הייתה כשסיפרת לך ושני חברים שלך שנהרגו. תשמע, אבל הם שאלו אותך בכלל על זה, הם גילו בזה עניין או שהם היו מנומסים? לא, אני במשך חצי שעה אני באתי וסיפרתי מה היה ב-15 שנים, מה היה בעופרת יצוקה, מה היה בעמוד ענן, מה היה בין ההסלמות, מה היה בגלגלים בוערים, כולם שוכחים. המחבלים לקחו נגמש מהמצרים, רצחו 16 חיילים מצרים ונכנסו וטיילו בתוך מדינת ישראל. זאת אומרת, היה צריך להסביר את הכל עד שהגענו לצוק איתן. בצוק איתן, תקשיב, כשאתה מתחיל לספר על מה שהיה בשבוע האחרון, שהם התחילו להפגיז את היישובים, שאין שם בסיסי צה"ל, אין שם חיילים בכלל, ואתה צריך לבוא ולראות את דניאל טרגרמן, שלא הספיק בצבע אדום בין 4:30 להגיע לממד, אז אתה שם, תקשיב, זה... דן, בוא אני אגיד לך משהו, זה לא מבצע שאתה נכנס פנימה לאנטבה ואתה כובש ועושה את מה שצריך, זה המון רגש שם, ופתאום יוצאים לך 60 ימי לחימה, שהיית שם לבד עם התושבים, אתה מבין את האחריות, ואת זה מה שרציתי להעביר, וברור לחלוטין כשהחברים שלי נהרגו, ושהם גם בני גילי, חלקה, זאביק, אין מה לעשות, הילדים לומדים ביחד, הכל יוצא החוצה.
אתה צאצא למשפחת ילינה המיתולוגית, אתה אולי תהיה חבר כנסת מטעם יש עתיד. איזה מקום הבטיחו לך? לא הבטיחו לי שום דבר, אבל הבטיחו לי דבר אחד, או שאני מבטיח לך דבר אחד, שגם אם אני האחרון, וגם אם אני אהיה תורן ניקיון השירותים, מי שיהיה בממשלה ישמע אותי. ישמע אותי כי את הנחישות שיש בדרום ואת הנחישות שיש בהתיישבות צריך להביא אותה גם לירושלים, ולא מונופול רק של ההתנחלויות של מדינת ישראל. עורך דין רייזנר, איך זה ייגמר כל המהלכים האלה? קודם כל זה יכול להימשך המון זמן. יש חקירות ראשוניות כאלה שכבר מתקדמות משהו כמו 7-8 שנים. כמו החקירות בישראל, תראה. ליברמן 13 שנים, אשכנזי הרפז 4 שנים. בוא נסכים שאלה לא מודלים לחיקוי, אוקיי? אז זה יכול להימשך המון זמן. אני חושב שהתובעת חכמה מספיק, שהיא מבינה שלא כדאי לה לקבל החלטות, בטח לא בעת הזאת, אבל אתה יודע, יכול להיות שהיא תרצה קריירה גדולה בחוץ לארץ, והתובעת שניסתה להעמיד לדין את ישראל, את הקריירה הבינלאומית שלה תבטיח. אז נקווה שלא. אני מניח שאנחנו ניפגש עוד הרבה בעניינים האלו. דרך אגב, זה מה שאמרתי לשבס, אמרתי לו, במקום לחקור כל פעם, תנסו לקחת אחריות על המצב, תפרזו את עזה, תוציאו את הנשק משם, תמצאו פרטנרים גם שיכולים לשתף פעולה, אבל אם אתם לא תעשו זאת, אז ניפגש כנראה כל שנה בג'נבה. תודה רבה לשניכם. להתראות. זה בדיוק ככה. התעצמו. מקדים את המאוחר בשנות אור. כל התוכניות החדשות לפני שידורן בטלוויזיה. כל הזמן לפני כולם. אני מכריז על הנושא הזה כחפור. חינוכית ברשת. 3 חודשים אחרי הטרגדיה אני עמדתי מתחת לתמונות של הילדים שהיו תלויות על הקיר, ואני באמת שאלתי את עצמי אם הייתי אמא פעם. עכשיו 3 חודשים שלי זה לא 3 חודשים של בן אדם רגיל שלא עבר כזו טראומה. מה הייתה השאלה? תסבירי לי מה הייתה השאלה. אם באמת הייתי אמא פעם. את שכחת שהיית אמא? זכרתי אותם במעומעם. 3 חודשים זה כלום זמן. בשבילי זה היה נראה כמו הנצח. חוצה ישראל, הערב 9:30 בחינוכית. כל השנה הם תורמים, עוזרים ונותנים מעצמם. פעם בשנה מגיע להם לקבל בחזרה. טקס פרס שר החינוך לנוער מתנדב על שם אלעד ריבן, בקרוב בחינוכית. הבית של פיסטוק הוא בית מוזר, הולכים קצת ימינה, עוברים את ההר. אם מתחשק לך לפעמים, לפתוח לרגע את דלת הקסמים. תנידינה הולכים בצידי הדרכים. אפליקציית חינוכית, שירי ילדים, חינם בחנויות האפליקציות. הנסיבות בהן נכתב המחזה הסתכלות הן ייחודיות. הכותבת שיש לה דוקטורט בספרות והיא פסיכולוגית קלינית אושפזה בכפייה. והסיפור שלה בעצם, סיפור המחזה שלה הוא בעצם אוטוביוגרפי, וכמו שהיא עצמה אמרה לתחקירנית שלנו, אני הפסיכולוגית היחידה בעולם ובישראל שקיבלה תעודה שהיא שפויה. דוקטור דפנה כצנלסון בנק, ערב טוב לך. ערב טוב. כתבת דוקטורט בספרות העברית על מה? על השיגעון בספרות העברית, ואתה ראיינת אותי לפני 6 שנים לרגל צאת הספר. אוקיי. שיגעון בספרות העברית בתחילת המאה ה-20. אבל לפני 22 שנים את אושפזת נכון. בכפייה. למה, איך זה קרה שאת אושפזת בכפייה? תקשיב, אני הייתי אז פסיכולוגית צעירה, עבדתי בתחנת בריאות נפש פתח תקווה, הייתה מלחמת המפרץ, היו הרבה לחצים, ובעיתוי הזה מינו אותי לאחראית על אגף הילדים ונוער. וזאת הייתה תקופה מאוד לחוצה, והתמניתי במקום פסיכולוגית שבאותה זמן גססה מסרטן. נכנסתי למלכוד 22, ברגע שהיה תור ארוך של ילדים שהמתינו בתור המתנה, ברגע שניסיתי לשבץ אותם, אמרו לי שאני משתלטת על תפקידה בעודה חיה. ברגע שרציתי לפרוש, אמרו לי שאני לא פסיכולוגית שמתמודדת עם לחצים, וזה די הרס אותי,
וגם היו סקאדים שנחתו ליד הבית שלי ובסמוך, וכל מערכת הלחצים הזאת... אוקיי, אז אשפזו אותך, אבל איך התנהל האשפוז הזה? איך מה? זה היה אשפוז יום, נכון? לא היה אשפוז, את כבר היית אז אין. אני הייתי יומיים במחלקה סגורה, ואני הפסיכולוגית היחידה בעולם שקיבלה תעודת שפיות. זה שם המחזה שלי, כי הסתכלות, כמו שיש מניה, דיפרסיה, פרנויה, observation, זה לא רק הליך משפטי, זה גם סוג של תעודת שפיות, אז אני היחידה שיש לה תעודת שפיות. אז במה עוסק המחזה? המחזה מספר על סיפורה של מתמחה בפסיכיאטריה, לקחתי קצת מרחק, שבלהיטות שלה לסייע למטופלת שלה מוצאת את עצמה למטופלת שלה. למטופלת שלה, היא מוצאת את עצמה יום אחד מצידו השני של המתרס. ואני חושבת שהמחזה, מעבר לסיפור שיש בו דרמה מרתקת, הוא גם מציג את כל העניין של היחסיות שבשפיות. זאת אומרת, עד כמה האמת תלויה בעין המתבונן. זאת הייתה המטרה שלי. היית אומרת שהפסיכיאטרים בישראל, בעולם המערבי, אני לא יודע איפה, ידם קלה על ההדק? כן, בהחלט. תקשיב, א', זה עניין של נקודת מבט. מה שקרה בשנים האחרונות, זה שלקחת תרופות או כדורים, זה נהפך אפילו לשיק אופנתי, כאילו כרטיס כניסה לאח הגדול או דברים כאלה, ואנשים קצת מתייחסים לזה כמו לתוסף מזון. אז הייתי אומרת שממהרים מאוד להגלות לטריטוריה הזאת של הפתולוגיה, גם אנשים שאתה בעיניים אינטואיטיביות, אפשר להסתכל על זה כעל משבר אנושי. היכן את מציגה, היכן מוצג המחזה? המחזה הוא הפקה עצמאית של קרן איב, שמצאה אכסניה בתיאטרון הסמטה, עירית פרנק בפסטיבל אביב נתנה לנו, ואנחנו נורא מבקשים, יש לנו הצגה מעולה עם במאי ארז חסון שעשה עבודה מעולה, רק שאין לנו קשרים עם ועדי עובדי הם קניינים, בעלי אולמות, שיבואו לראות. זה מחר, בשבת, ושיסתכלו בלוח הצגות בסמטה, מחר ב8:30. בואו נראה קטע כדי לעודד את האנשים לבוא. בבקשה. צפו. היו ימים שלא אכלתי מרוב ייאוש. כמה זמן זה נשאר? קרוב ל8 חודשים. ואיך זה נגמר? הסתגלתי לתפקיד. לא יודעת, התחלתי לכתוב. לכתוב מה? לכתוב מערכונים, שירים, הרבה טייסת, יזמתי הקמת עיתון. בקיצור, לא נרגעתי עד שכולם הבינו שאני כאן רק בגלל טעות. ולא עשו לך קשרים, את הרי בת מלח הארץ, בת למשפחת רובין. פז? רובין פז? רובין פז. פז, רובין פז, רובין פז. רובין פז, הבנתי, תודה לכם. כן. והמחזה הזה הוא מחזה יחיד, אבל בעצם הוא סיפור חייך, נכון? כמה זמן את בפועל היית מאושפזת? אני בפועל הייתי שבועיים, שעתיים בשעות הבוקר, ואני הפסיכולוגית היחידה בעולם, שלמרות שהייתי מאושפזת בכפייה, בשעות אחר הצהריים נתנו לי לחזור ולעבוד בקליניקה שלי עם מטופלים. ככה שהייתי ממש משני צידי המתרס. אפשר להגיד שהיה לך כאילו, אני אגיד את זה בצורה לא רצינית. כן. פיצול אישיות, מטפלת, מטפלת. נכון, חוויתי את הממסד משני צידיו, שזו חוויה נדירה, שאני לא מאחלת את זה לאף אחד, אבל השכלתי להפוך את הצרות לאוצרות. אז אני אומר לך, קודם כל תצליחי במחזה, כי נראה לי שהוא חשוב לך, לא? המסר הוא חשוב. אני חושבת שבשעה אחת הצלחתי לרכז את כל הדעות שלי האנטי-ממסדיות, ואשתך כבר הייתה עוד לפני 7 שנים, שזה היה בפסטיבל פותחים במה, עכשיו אתה צריך לבוא. דוקטור דפנה כצנלסון בנק, אני לא זכרתי שאשתי הייתה שם. כן, בפסטיבל פותחים במה בבית לסין לפני 7 שנים. אני אשאל אותה, ובוודאי אני אקבל רשמים נוספים, אבל הצופות והצופים לא יוכלו להתחלק בהם. תודה רבה לך ובהצלחה. תודה לך. ותודה שהייתם איתנו בערב חדש של החינוכית. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, לכתוב לנו, לעשות share לרעיונות שאהבתם. תודה ללי דן, שתרגמה אותנו לשפת הסימנים, ומחר יהיה כאן שוב ערב טוב.